שלום, שמי אלון ישראלי ואני מטפל בסכמתרפיה. אני רוצה להציג קצת את העקרונות של סכמתרפיה גם למי ששוקל ללכת לטיפול בסכמתרפיה, וזאת כדי שתבינו לאן אתם נכנסים. אז קודם כל, סכמתרפיה זה טיפול CBT מהגל החדש. טיפולי CBT מהגל החדש משתמשים בעקרונות של טיפול קוגניטיבי התנהגותי ומוסיפים אלמנטים נוספים. בסכמתרפיה התווסף לתוך הטיפול ה-CBT גם תיאוריות דינמיות, מפרטות קונפליקטים שמתקיימים בנפש. עוד דבר שהצטרף זה המימד החווייתי. טיפול סכמתרפיה הוא טיפול שלא רק מדברים על דברים שקורים לנו, לא רק מתארים רגשות ומחשבות, אלא גם אנחנו חווים רגעים מהחיים, חווים תחושות גופניות, ואנחנו חווים חלקים בתוכנו שאולי לא מקבלים מקום מחוץ לחדר הטיפולים. סכמתרפיה נוצרה על ידי ג'פרי יאנג בשנות ה-90 בניו יורק. ג'פרי יאנג היה מטפל CBT והוא עבד עם מטופלים שונים בארצות הברית. תוך כדי העבודה עם מטופלים מסוימים הוא ראה שטיפולי CBT קלאסיים מהדור השני לא תמיד מחזיקים מעמד או משפיעים השפעה ארוכת טווח על המטופלים שלו, והוא ניסה להבין מה קורה, למה זה קורה, והמסקנות שלו היו שהמטופלים צריכים משהו נוסף. מה שג'פרי הבין זה שהחלק של החוויה בתוך הטיפול הוא חלק מאוד מאוד משמעותי, הוא חלק שמאפשר שינוי עמוק יותר, ואז הוא ניסה להבנות טיפול שכולל בתוכו מימדים חווייתיים. למעשה הוא הפך את הטיפול ה-CBT לטיפול שהוא אינטגרטיבי. אינטגרטיבי זה אומר שבתוך הטיפול עצמו יש גם עקרונות שקשורים לעולם ה-CBT, אבל הוא גם הכניס טיפול שנקרא גשטלט, הוא הכניס את תיאוריית ההתקשרות פנימה, שהיא תיאוריה דינמית, והוא הכניס עוד אלמנטים מטיפולים אחרים, ואז אותו טיפול CBT מהגל החדש הפך להיות טיפול שהוא לא רק CBT, אלא מכליל בתוכו כל מיני אלמנטים נוספים, כשהמטרה היא כמובן ליצור שינוי משמעותי בחיים של המטופלים ולגרום להם להבין בצורה אפקטיבית וגם להרגיש מהם הדברים שמקשים עליהם בחיים. אז כמו שהבנתם, זה לא טיפול שהוא CBT או דינמי קלאסי, אלא זה טיפול שמשלב בין טיפולים שונים, ובעצם מטרתו היא כמובן לעשות ולעזור למטופלים לאבד את הקשיים בחיים שלהם, שזה כולל חרדה, דיכאון, אובדן, אבל, וגם קשיים לפעמים של לבחור דברים, או לעזוב עבודה, או למצוא יחסים טובים. אלה קשיים שכמובן, או אתגרים שבתוכם יש גם תחושות וגם חוויות וגם רגשות, ולפעמים בלבול ומבוכה. בעצם סכמתרפיה תהיה סביבה טיפולית שמותאמת גם להתנסות וגם לחקור וגם להבין ממקום חווייתי מה עובר עליי. מה הם הדברים האלה בתוכי, מה זה הבלבול הזה שאני יכול להרגיש בתוכי, מדוע אני עצוב, איזה שינויים אני רוצה לעשות בתוך החיים שלי. ולסכמתרפיה יש מתודולוגיה שלמה שקשורה לכך. היא מתודולוגיה שמאפשרת גם למטופל, ביחד עם המטפל, להבין יותר מה קורה לו בעצם. מה הם הרגעים האלה שבו פתאום הוא מתחיל להתנהג באופנים שפוגעים בו. אולי הם מחשבות שהם קשה להיות איתם, קולות ביקורתיים שצריך להתמודד איתם. אני חושב שאחד הדברים אבל שמייחדים סכמתרפיה היא גם המקום שבו יש חלקים של מי שמגיע לטיפול שהם חלקים שהם בעלי כוחות, בעלי עוצמות, בעלי יכולות, חלקים שלפעמים מי שמגיע לטיפול שכח כבר שהם קיימים בתוכו, שכח שיש לו את זה, לא יכול לראות את זה לפעמים כשאנחנו מותקפים, כשאנחנו נמצאים תחת ביקורת עצמית, כשאין לנו חמלה לעצמנו, כשאנחנו מרגישים חסרי אונים, עייפים, מדוכאים, לפעמים אנחנו שוכחים שיש לנו כוחות ויכולות שמאפשרים לנו להתמודד
בעולם וגם ליצור ולשנות. וכשמגיעים לטיפול הרבה פעמים האמונה הזאת או התקווה הזאת יכולה להיות מאוד מאוד חלשה, אבל בסכמתרפיה אנחנו עושים עבודה גם עם החלקים האלה ובעצם נותנים להם מקום מאוד מאוד משמעותי, פשוט כי הם החלקים שמובילים קדימה את מי שמגיע לטיפול, הם אלה שמאפשרים לו לעשות שינוי ולהתחיל להיות קשוב למה נכון לו בתוך הרגע הזה, הנוכחי. אנשים מגיעים לטיפול הרבה פעמים כי קשה להם. זה יכול להיות כאב נפשי, שאפילו אין להם מילים לתת לו. הם יכולים להרגיש חרדה במצבים מסוימים, או דיכאון. יכולים להרגיש חסרי מוטיבציה. יכולים להרגיש שיש להם קשיים בחיי המשפחה או חיי הזוגיות, או שהם חיים בתחושה שהם מפספסים דברים, שהם בעצם לא ממצים את הפוטנציאל שלהם, את היכולות שלהם, או שהם נמצאים במקום שהוא לא מותאם להם. ולפעמים אין להם אפילו מילים כדי להבין מה עובר עליהם, אבל הם יודעים שהם מרגישים רע. עכשיו, אחת הסיבות לכל התחושות האלה היא פשוט חלק מהעניין, הוא העולם הפנימי שלנו, היכולת שלנו להבין בעצם מה עובר עלינו ולהתאים את עצמנו לסביבה, קשורה בדיוק לאותם שיעורים שלמדנו כשהיינו ילדים ובמהלך התפתחותנו בחיים. זאת אומרת שאותם סכמות שנוצרו בילדות ובהמשך הדרך, הן סכמות שמתוות לנו שביל מסוים, אבל ככל שאנחנו גדלים ומשתנים ומתפתחים ומתבגרים, ככה יש פעמים שאותן סכמות לא רק שהן לא מועילות לנו, ואותן אסטרטגיות של התמודדות שעזרו לנו בילדות ובהמשך הדרך, לא רק שהן לא מועילות, הן אפילו יכולות להפריע, יכולות לעצור אותנו. ולכן, בסכמתרפיה, מה שאנחנו עושים, בעצם אנחנו מתחילים לנתח את המקום הזה, שבו גם הסכמות נוצרו, וגם בודקים האם הסכמות האלה שנוצרו שם ואז בילדות, האם אותן סכמות הן עדיין רלוונטיות. עכשיו, לא מדובר רק על ניתוח אנליטי, אלא מדובר על ניתוח שהוא חווייתי בעיקרו. ניתוח כזה, שהוא חווייתי, אנחנו בעצם נעלה בתוך חדר הטיפולים חוויות מההווה שלנו, מה שקורה לנו עכשיו בחיים, וגם חוויות שהן חוויות מהילדות, והחוויות האלה באמצעות הבאתם לחדר הטיפולים ולטיפול, אנחנו נוכל לבדוק באיזה מקומות אנחנו מרגישים לא מותאמים לסביבה, או שהסביבה לא מותאמת אלינו. מה עוצר אותנו מלהבין את הצרכים שלנו? מה עוצר אותנו מלבטא את הצרכים שלנו? מהם הרגעים האלה שבהם אנחנו פשוט לא מצליחים להביא את עצמנו כמו שרצינו, או שאנחנו בוחרים בחירות שפוגעות בעצם בהתפתחות שלנו. זה המקור של להביא את החוויה לחדר. באמצעות הבאתה של החוויה לחדר, יש אפשרות לראות מה קורה כשרגשות, תחושות, תובנות נובעות מתוכי בזמן שאני בעצם מרגיש את הדברים כאילו הם קורים כאן ועכשיו. אז נשאלת השאלה בכלל, מה זה אומר טיפול חווייתי, טיפול נפשי חווייתי? מה ההבדל בינו לבין טיפול נפשי רגיל, שבו אני משוחח על הילדות שלי, על מה שעבר עליי, על הקשיים שלי בחיים ועל דברים שאני עובר כרגע? מה ההבדל בעצם? אז המילה חוויה היא פה מילה מאוד משמעותית, כי בעצם בטיפול חווייתי הפוקוס הוא לא לדבר על, אלא לחוות את. טכניקות שונות שמאפשרות לעשות עבודה חווייתית עם תחושות, רגשות, סיפורים היסטוריים,
בעצם רגעים מהחיים שהם רגעים מכוננים לעתים, וכאלה שבעצם רגעים שהרבה פעמים היו כאלה אלה היו הרגעים שעזרו לי לנסח את המסקנות שלי לגבי המשך הדרך. אז זה עבודה שעושים בסכמתרפיה. איך עושים את זה? אז יש כל מיני טכניקות, מעבודת כיסאות ומשחקי תפקידים ועד אתגור קוגניטיבי, בעצם עבודה עם מחשבות ועם תחושות ורגשות, ועד לקשיבות לגוף במצבים מסוימים, וגם עבודה בדמיון, דמיון מודרך שנעשה לפי עקרונות מסוימים בשיטה הזאת, שמאפשר בעצם גם לתחושות וגם לזיכרונות, אולי אפילו תחושות וזיכרונות חבויים, לעלות על פני השטח, לראות אותם כאן בקליניקה, ולעשות איתם עבודה שהיא, מה שאנחנו קוראים לה, היא עבודה טרנספורמטיבית. היא בעצם מאפשרת לשנות תפיסות, זיכרונות, רגשות, חוויות, שהילד הזה לקח איתו במזוודה לאורך כל החיים, ועכשיו המבוגר יכול פתאום להסתכל רגע על מה שקרה ולהגיד, וואו, זה כבר לא מתאים. אני כבר לא צריך את זה יותר. עוד דבר שאנחנו עושים זה מסתכלים על חוויות עכשוויות בהווה, עימותים עם בני זוג, עם בוסים בעבודה, עם מקומות שבהם אני מרגיש שרציתי להגיד משהו ולא אמרתי, רגעים שוויתרתי על דברים שהיו חשובים לי, תחושות של בלבול, שלא ידעתי מה קורה לי באותו רגע. כאן העבודה הרבה פעמים יכולה להיות עבודה שהיא גם מנכיחה את הקשרים שלי עם אנשים אחרים בעולם החיצוני, אבל היא גם נותנת מקום לעולם הפנימי שלי, לחלקים שנמצאים בתוכי, שיכולים להיות בקונפליקט בין רצונות סותרים לפעמים. אחד הקשיים זה שלנו שלפעמים יש לנו רצונות סותרים ותחושות סותרות לגבי אותו עניין, והסתירה הזאת מייצרת קונפליקט, והקונפליקט הזה מייצר תקיעות וסבל. אז ברגע שאנחנו מסתכלים על קונפליקטים כאלה ומאפשרים לבחון את החלקים האלה שנקראים החלקים הפנימיים, זה מאפשר לנו גמישות יותר גדולה ואפשרות לשינוי. את השאלה למה חוויה בעצם? למה פשוט לא לספר על מה שעבר עליי? למה לא רק לספר על מה שעבר עליי בילדות? למה לא רק לספר על מה שקורה לי עכשיו? למה צריך את הדבר הזה של החוויה? זה גם מרגיש מאוד חווייתי, נכון? יותר נוח לדבר על דברים מאשר אולי אפילו לחוות אותם. אז יש כמה סיבות משמעותיות לזה. קודם כל, הרבה פעמים אנחנו, מתוך הרצון להימנע מחוויות כואבות, נעשה כל מיני טריקים ושטיקים, איזה התנהגויות כאלה, שיעזרו לנו לא לחוות רגשות כואבים, או קונפליקטים כואבים, וזאת אחת הבעיות שאיתה אפשר להגיע לקליניקה. זאת אומרת, אדם שלדוגמה שונא להיות בקונפליקטים, אז הרבה פעמים יוותר על הרצונות שלו מול בני אדם אחרים. ומכיוון שהוא לא מודע לוויתורים האלה, והוא לא מודע לסיבות של הוויתורים האלה, אז אותה חוסר מודעות ואותה התנהגות לא מודעת גורמת לסבל שלו. ולכן העבודה פה החווייתית היא בעצם לחשוף לאט לאט את מי שסובל מקשיים לאותה חוויה שממנה הוא מנסה להימנע. אם אני אדם שמתקשה להביע את הרצונות שלו, את הצרכים שלו, אולי אני אפילו לפעמים לא יודע אותם. וכשאני נמצא בקונפליקט, אני מוצא את עצמי הרבה פעמים שותק או מבולבל. לספר על זה דבר אחד, אבל ברגע שבחדר הטיפולים אני אוכל להביא את הסיטואציה הזאת, המאוד קונקרטית, ונוכל לעבור עליה רגע אחרי רגע, ואולי אפילו להמחיש אותה רגע בתוך חדר הטיפולים, האפשרות לעשות את זה ביחד עם מטפל, ולחוות חוויה מתקנת, היא אפשרות שיש בה פוטנציאל אדיר. בעצם כשאנחנו חווים חוויות שהן לא תורמות לנו, אנחנו הרבה פעמים נמצאים במקום שבו אין לנו תפיסה של התחושות שלנו, של הזיכרונות שלנו, של הרגשות שלנו ברגע האמת, ואנחנו פועלים על אוטומט.
כאן כשאנחנו חווים בחדר הטיפולים את אותה סיטואציה שוב, יש אפשרות לעשות משהו חדש ושונה. הדבר הזה הוא המנוע לשינוי בתוך הטיפול, אחד המנועים לפחות. עוד דבר שקורה בטיפול חווייתי הוא שמכיוון שאנחנו לא מספרים על אלא חווים את, חלקים מסוימים במוח שלנו מתעוררים. ממש סינפסות, יש צילומי מוח שמראים שסינפסות מסוימות במוח מתחילות להיות פעילות כשאנחנו חווים משהו. אזורים במוח שאולי כשאנחנו מדברים על משהו לא מופעלים, אבל כשאנחנו חווים אותו מתחילים להיות מופעלים. האזורים האלה, ברגע שהם מתחילים להיות מופעלים, הם מעלים כל מיני אסוציאציות חדשות, תחושות, רגשות, זיכרונות, שיכול להיות שבכלל שכחנו שהם קיימים בתוכנו. ולכן לחוויה יש מימד נוסף של האפשרות להבין דברים ממקום עמוק יותר וחזק יותר. עכשיו, כשאנחנו עושים את זה, יחד עם מטפל שיודע מה הוא עושה, ויודע מה השינוי שאפשרי, יש אפשרות ברגעים האלה שהזיכרונות הישנים האלה שהיו מאוחסנים באיזה מזווה לא נגועים, יש אפשרות לעשות איתם משהו. בעצם נקודת המבט בזיכרונות האלה היא נקודת מבט של איזה ילד פנימי או אדם בתקופת חיים אחרת שראה את הדברים ממקום אחד, והיום בתוך חדר הטיפולים יש לנו אפשרות לשנות את תפיסת המציאות, לשנות את הרגשות, את התחושות וגם את הפעולות שאפשר לעשות לגבי זה. זאת ההזדמנות גם לעשות שינוי בשיחה פשוטה על מה שקרה, לפעמים פשוט הזיכרונות האלה והתחושות האלה לא מגיעים באותה עומק, וגם אותה טרנספורמציה, אותו שינוי, אותו מבוגר שפתאום חווה את החוויה ורואה שבעצם משהו שם היה צריך להשתנות, וגם עושה את התיקון הזה בתוך החוויה, זאת חוויה מאוד מאוד משמעותית בתוך טיפול חווייתי, שהיא מבדילה אותו מטיפול קלאסי שמבוסס על שיחה. אז בעצם אחרי שהסברתי קצת על ההבדל בין טיפול מבוסס שיחה, כמו טיפול פסיכולוגי, נעבור לשלב הבא, מה קורה תכלס בטיפול, איך נראה טיפול בסכמתרפיה. במהלך המפגשים הראשונים, אנחנו נלמד להכיר גם את הסיבות שבגללם מגיעים לקליניקה, גם את הכוחות שיש למי שמגיע לקליניקה, את היכולות, את הרקע ההיסטורי, את הסביבה, ולאט לאט ככל שנעמיק, כך גם נתחיל להבין מהם המקומות שבהם יש קונפליקטים, קשיים, סכמות שהן לא תורמות להתפתחות, אלא הן עוצרות את ההתפתחות, וככל שההיכרות תעמיק והביטחון גם עולה, כי זה לוקח זמן עד שהביטחון בטיפול הוא מתאפשר דרך ההיכרות, כך גם העבודה החווייתית תלך ותעמיק. בעצם העבודה החווייתית כוללת בתוכה עבודה של העמקה לתוך רגעים מסוימים או חוויות מסוימות, דרך עבודת הכיסאות כמו שאמרתי קודם, או דרך דמיון. הנה אני רק אפנה פה את המחשב. אז הנה פה יש כיסאות שהם בעצם אזור נפרד בקליניקה, שאיתם אפשר לעשות עבודה חווייתית, אפשר לשבת על הכיסאות האלה ולדבר או להיות בתפקידים מסוימים. קצת קשה להסביר את זה בווידאו, אבל בעצם אני אומר שהמרחב הזה, המרחב החווייתי, הניסויי, הוא מרחב שמאפשר דברים שלא מתאפשרים כשאנחנו משוחחים, והוא גם מרחב טרנספורמטיבי, הוא באמת מאפשר אפשרות לשנות דברים עמוקים שאיתם אנחנו מתמודדים במשך שנים. אז אנחנו מסכמים ככה את הווידאו הקצרצר הזה של 15 דקות, ובתקווה שהמידע שחלקתי פה עוזר לכם להבין האם סכמתרפיה היא טיפול שמתאים לכם. כמובן שאם יש עוד שאלות אפשר לפנות אליי, לחפש אותי בגוגל, יש לי אתר טיפול ישראלי, ואם אתם מתעניינים בטיפול לעצמכם או לקרובים אליכם, אתם מוזמנים ליצור קשר ואני אשמח לעזור. להתראות.